שלום, אני קס, ברוכים באים לערוץ שלי. אז המשך עבודות על המסלול מיני זכננים. יעשה לכם תקציר קצר של מה שעשיתי עד עכשיו, ואז נתקדם הלאה. עד עכשיו בעצם הדבקנו את הקלקר, חתכנו אותו, הפכנו אותו להר, והוצאנו ממנו את הצורה שרצינו. עכשיו אנחנו הולכים לצפות אותו, ואני אראה לכם איך זה הולך להתנהל. אז בואו נתקדם. בשלב הבא אני הולך בעצם להשתמש בתחבושת גבס, זה התחבושת, זה מגיע ב-15 סנטימטר, זה מגיע ב-10 סנטימטר. אני בעצם הולך להוציא את זה מהחבילה שלי. אנחנו מקבלים גליל כזה, אני אוהב לחתוך אותו לרצועות קצרות. שיהיה לי יותר קל להשתמש. יפה. כשיש לי את כל החתיכות האלה, אני שם אותם בצד, ואז אני מביא לי קערה של מים. חתיכה חתיכה, אני טובל במים, ובעצם מצמיד לקלקר שלי. תוך כדי שאני ממש עושה עיסוי ומוודא שהתחבושת נכנסת בעצם לכל החללים. אפשר גם לעשות את זה בצורה כזאת, להוסיף קצת מים אפילו. צ'אץ', אנחנו לא מנסים להגיע למשהו מדויק. ואז פשוט ממשיך עם הרצועה הבאה. אותו האופן, נכניס אותו לכל החריצים. אגב, למי שלא אוהב להתלכלך, שלא ינסה. שלב הזה עוד שלב נקי. זה גם חלק מהמדרגות כבר. כשאני עושה את המדרגות צריך כל הזמן למתוח למטה, זה
הדק שזה יורד ולא מושך חזרה את המדרגה שכבר עשינו. שוב, אנחנו לא מנסים להגיע למראה ממש חלק, בסך הכל בסופו של דבר אנחנו מנסים להגיע למצב סלעי כלשהו. תמיד מוודא, הולך אחורה. אני אסיים פה ואז נתקדם לשלב הבא. סיימתי לחסות בגבס את כל הקלקר. בשלב הבא אני לא הולך לעשות על זה, את זה אני הולך להניח בצד לייבוש, ואני הולך לעבוד על מוצר אחר. הסיבה שלא כיסיתי את זה גם בגבס זה כי יש שיטה אחרת שאני הולך לעשות, להראות לכם שעשיתי, אז זה יהיה או בסרטון הזה או בסרטון הבא, אבל זה בשיטה אחרת. השלב הבא בעצם הגבס, אם אתם רואים זה יוצא בסדר, אבל לא ממש חלק יפה וסלעי. אז מה שאני רוצה לעשות זה להחליק את זה. מוצר שאני משתמש בו זה קלאסימו, בעצם שפכתי לשימוש, מוכן לשימוש. אני פשוט מורח עם האצבע. אתם יכולים לשים כפפות אם אתם רוצים לשמור על הידיים שלכם. אני כבר אין לי טביעות אצבעות מרוב החומרים שאני אוהב להשתמש בהם. אני אוהב חומרים. פשוט מוציא מהחומר ומורח עם האצבע, אין לי צורך בשכבה עבה, אני בסך הכל מחליק כל הקצוות שלא נראים לי בצורה כזאת. אני עובר על כל האלמנט שלי בעצם. כפי שאתם רואים אני עובד בצורה מאוד גסה, אתם עוד רגע תראו למה. אני בשלב ראשון רוצה פשוט למרוח הרבה חומר. נכנס לכל החריצים. תוך כדי מוריד עודפים. שאמרתי, אתם לא אוהבים להתלכלך, לא בשבילכם. עכשיו החומר הזה מתייבש יחסית מהר, לא יותר מדי,
אז יש לנו קצת זמן לעבוד איתו. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט טובל את האל שלי במים ומחליק. אז מחליק בצורה כזאת ונתקדם. בעצם מה שאני רוצה לגרום זה לכיסוי מלא. במצלמה באמצע, אז הפסיק לי, אבל בינתיים סיימתי לחסות את האלמנט הזה בשפכטל, ועכשיו אני הולך להניח אותו בצד להתייבש. את החלק הזה אני הולך לחסות בסוג של פוליאסטר בעצם, ופיברגלס, שיטה קצת יותר מלוכלכת, קצת יותר מסובכת, אבל קצת יותר יעילה, כי יוצא לי בסופו של דבר מוצר פלסטי יצוק שלא מפריע לי בכלל. פתחתי את כל הפיבר שלי לרצועות קטנות, שאני יהיה לי יותר קל להשתמש, אני לא רוצה רצועות גדולות להשתמש בהן. מה שאני צריך בעצם, פוליאסטר מואץ, שקוף, הוא מגיע עם מייבש, אני צריך קופסה לערבוב, מברשת שלא אכפת לי לזרוק אחרי זה, והפעם חובה להשתמש בכפפות, אתם לא רוצים את החומר הזה על הידיים שלכם. בעצם לוקח מהחומר שלי, שם קצת בפחית, מוסיף מייבש לפי הטעם, אל תוסיפו יותר מדי, אם תוסיפו יותר מדי מתייבש לכם מהר מדי, ולערבב היטב. בעצם בשלב הזה אני פשוט לוקח את המברשת, טובל באפוקסי, מורח על המוצר שלי, לוקח חתיכה קטנה של פיבר, ומוסיף עליה חומר בצורה כזאת, פשוט מכסה את כל המוצר. דוחף עם המברשת והחומר שלי בתוך כל הפינות. בצורה כזאת
לחסות בעצם כל האלמנט שלי. לאט לאט נוסיף את החתיכות שלי, ננסה להגיע לכל הנקודות. נותר פחות כיף לעבוד איתו מהגבס, הרבה פחות ידידותי. נמשיך את זה ונחזור אליכם עם מוצר מוגמר. טוב, אנחנו ביום שלמחרת, זה כבר יבש כפי שאתם רואים, יצר פלסטיק. אתם רואים, זה נוצר עם הרבה סיבים וזה לא בדיוק חלק האופן הזה של ההכנה, מה שכן יוצא מוצר מאוד מאוד קשיח ועמיד שיחזיק מעמד לאורך זמן. עוד משהו שלא שמתי לב בפעם הראשונה שעשיתי את המוצר הזה, האפוקסי תקף את הקלקר והמיס אותו מתחת והשאיר רווח בעצם, אבל זה לא נורא, יש לי יציקה חיצונית שאני הולך לשייף עכשיו ולהחליק, ואז אני הולך לעבור בעצם לשלב האחרון. את השלב האחרון, לא השלב האחרון, שלב הבא אחרי ההחלקה בעצם, שאותו אנחנו גם עושים במוצר שעשינו אתמול עם הגבס. אז בעצם אמא במצב הזה, אמא פה עוזרת לי היום, אמא עכשיו צובעת. זה השלב הבא, אחרי שאני אחליק את זה, אז אני אעשה בדיוק את הפעולה שאמא עושה. אמא עכשיו צובעת את האלמנט שהכנו, עטפנו אתמול עם הגבס, עם הקלאסימו, ובעצם זה צבע בסיסי, אפשר לבחור מה שאתם רוצים, רצוי משהו בהיר מאוד, אחרי זה אנחנו הולכים לעשות על זה כל מיני הצללות, אז רצוי להתחיל עם משהו בסיסי, פשוט לחסות את כל המוצר בצבע מסוים. אני הולך להתחיל לשייף את זה, נתחיל להשתמש בכפפות, יש לזה סיבים חדים שיכולים להיכנס לידיים, אני הולך פשוט לשייף את זה בצורה מאוד מאוד גסה, פשוט להוריד את כל השוונצים. לנסות להחליק רק מבט מהיר על גימור של הגבס מעל התחבושת לפני שאני אראה לכם את המוצרים המוגמרים, אבל כפי שאתם רואים אני ממש מחליק את המוצר, אני נותן לו גימור יפה. אמא הייתה פה, עזרה לי לצבוע את הכל, אז האלמנטים קיבלו בעצם
את השכבה הראשונה של הצבע אחרי הייבוש של הגבס. ככה נראה האלמנט שאתמול כיסינו בגבס, היום כיסיתי אותו בקלאסימו, עכשיו הוא מתייבש ואחרי זה הוא יקבל את הצבע, בעצם צבע בסיס. אלה אלמנטים שכבר קיבלו צבע בסיס, שהם הצבא פה בצהריים, גם איתמר עזר. זה הפתעה לסרטון הבא, אתם רואים גם את האלמנט הזה קיבל גם כן צבע. נראים לא רע בכלל עד כה. שוב לילה ארוך, למרות שאמא ואיתמר עזרו לי בצהריים לצבוע את הכל, עדיין הייתה לי פה עוד עבודה לעשות, אז אני המשכתי לבד. אבל בשלב הזה אנחנו נסכם את הסרטון הזה, אז יהיה עוד סרטון אחד של סיכומים, של עוד דברים שאני רוצה להראות לכם מה אני עושה. זה רק שלב בסיס של צבע, יש עוד הרבה עבודה לעשות על האלמנטים האלה. אני כס, מקווה שאתם צופים בערוץ שלי, שתפו, סמנו בלייק וחכו לסרטון הבא. שלום. Green light. Hit the strobe. Hit the strobe.